האם אני חייב להפריש תרומות ומעשרות בכל פעם שאני כותב את הפרי של עונה אחת? כן, בהחלט. למשל, מי שיש לו עץ לימון וכותב רוצה לקחת רק לימון אחד, הוא חייב להפריש תרומות ומעשרות מאותו לימון אחד. לכן העצה הנכונה היא ללקט כמה שאפשר ולשקול ולהפריש כדת וכדין בברכה כמו שנדרש. ואם זה כרגע כותבים לימונים מהעץ, עדיין זה שנת מעשר שני. אם בגידול הבא שיצמח בעץ אחרי ט"ו בשבט, זה כבר שייך לשנת מעשר עני. אם אני רוצה לכלול את כל הפירות של העונה, האם אני צריך לעשות תנאי? אסור להפריש על המחובר. פירות צריך להפריש דווקא מהתלוש. אי אפשר להפריש על מה שמונח בעץ מחובר. לכן אמרתי לקטוף ולא להשאיר על העץ.